אתה ממנהיגי קואופרטיב העגלה. כן, אני חבר בהנהגה של קואופרטיב העגלה. חבר בהנהגה, ורק איך שאתה אומר חבר בהנהגה, מיד ברור שאתה גם חבר בדרור ישראל. אני גם חבר בדרור ישראל, למרות שלא כל ההנהגה זה דרור ישראל. כן, אני רק מתייחס לניסוח. מה זו העגלה? במצפה רמון, אתה גר במצפה רמון. נכון, אני גר במצפה רמון ב7 השנים האחרונות, בעצם מאז שהשתחררתי מהצבא. והעגלה זה קואופרטיב צרכנים, בעצם מכולת, שהקמנו במצפה מתוך זה שהמחירים ביישוב היו מאוד מאוד גבוהים, הם עדיין מאוד מאוד גבוהים. והיינו צריכים לעשות איזשהו משהו שיוכל להתמודד עם המחירים האלה, כי נוצר מצב שמצפה רמון, שהמחירים בהם כל כך גבוהים, בערך 20-25% יותר מבאר שבע. במצפה רמון יותר מבאר שבע? על מחירי מזון? פסטה? סוכר? כן, כל מה שאתה יכול לקנות בסופר, אז המחירים, סל הקניות הוא גבוה ב-25% מבאר שבע. כי מצפה רמון זה אוכלוסייה עשירה במיוחד. כמובן. למען האמת זה הופך את מצפה רמון לאחד היישובים היקרים בארץ. אם אתה משווה את זה ביחס להכנסה ממוצעת לנפש, זה כמעט כמו לגור בתל אביב אם לא יותר. אוקיי, ואז ראית שהמחירים... אגב, למה זה? נראה לי שזה בעיקר בגלל שאפשר. במצפה יש סופר של חברת שופרסל, מותג שופרסל שלי, שזה המותג היקר. ורק אותו? רק אותו. אין שום התמודדות מולו? יש מקולות, אבל הם לא יכולות להתמודד עם המחירים האלה. כן, כן. אני מאמין שאם זאת הייתה רשת אחרת היה קורה בדיוק אותו דבר, זה פשוט כי אפשר, וזאת השיטה. השיטה היא לנסות להוציא כמה אני לא מאמין, אבל אתה אומר שאתה חבר בדרור ישראל, ואתם לא יצרתם שם את המהומה הנדרשת כדי שיוזילו מחירים? מהומה זה לא דבר מספיק. לפני כמה שנים היה חרם צרכנים על האינטרנט, או אם אני לא טועה. והגיעו לשם, אמרו שהם באמת יורידו את המחירים, והורידו 50 מוצרים שהתושבים ביקשו. ומחרת סל הקניות לא השתנה בשקל אחד. הבנתי. כי הם מעלים במוצרים האחרים שפחות מסתכלים עליהם. כן, אוקיי עומר, אז מה זו העגלה? מה עשיתם? בניתם לעצמכם קואופרטיב? כלומר, כל מיני קבוצת אנשים שבאה, משלמת קצת כסף, בונה איזשהו מרכז מסחרי ל50-100 משפחות, דבר כזה? כן, בדיוק כזה. זה כמה משפחות שהתארגנו ביחד, בהתחלה זה היה 13 משפחות, לפני יותר משנה. כן. ששמנו ביחד סכום לא גדול של כסף, 250 שקל למשפחה. אוקיי. והתחלנו לקנות סחורה מספקים, למכור לעצמנו. כן. עם פערי תיווך מאוד נמוכים, רק בשביל שזה יוכל להיות מתופעל בצורה הוגנת. אוקיי. וראינו שאנחנו מצליחים להוביל את המחירים בצורה מאוד משמעותית. שזה מה אומר מאוד משמעותי? יותר מ-15%, לפעמים 18% זול יותר. זאת אומרת, אתה זול מהסופר היקר ב-15-20%? נכון. אוקיי, זה לא כך מספיק. זה הרבה מאוד מההוצאה. זה הרבה, אבל זה עדיין לא מספיק. אנחנו מבקשים ממך להגיע למספרים יותר נמוכים, זה מה שאנחנו אומרים. יום יבוא ונגיע גם לזה. יום יבוא. כמה אנשים יש לך היום? היום יש כבר מעל 50 משפחות. 50 משפחות, שזה בערך 200-300 איש. משהו כזה, קצת פחות, אבל ביחס לגודל של מצפה רמון, שיש במצפה רמון לא הרבה יותר מ800 משפחות, כן. זה אחוז משמעותי, ואנחנו גדלים משבוע לשבוע. ואיך הסופר מגיב להצלחה שלכם? עוד לא יודע אם הייתי קורא לזה הצלחה, זה דרך די ארוכה. אני אקרא לזה הצלחה. אני מקבל את שאתה קורא לזה. תודה, כן. איך הם מגיבים? היו קצת הורדות מחירים של מוצרים שאנחנו מוכרים, שמבחינתנו זה רק מוכיח את זה שמה שאנחנו עושים עובד, שהם מורידים מחירים וזה חוסך בהוצאות לשאר המשפחות שהם גם לא חברים.